שלום לכולם, מה שלומכם? היום אני רוצה לדבר על איך זה יכול להיות שאיבדנו את הדרך. בני דת משה בישראל התעסקו עם כל כך הרבה שטויות, עם כל כך הרבה עבודה זרה, שאפילו לא הרגשנו שאנחנו מתעמקים בה יותר ויותר. כי למעשה מי שלומד את התורה באופן הנכון, באופן האמיתי, ולא עם כל מיני בלבולי שכל שהכניסו לנו במשך השנים, במיוחד אחרי העלייה לארץ, אנחנו רואים שהתורה היא פשוטה והיא מתוקה לאדם שבאמת רוצה ליישם אותה. אלוהים נותן לנו את החירות בצורה הכי פשוטה. תעשו מה שאני אומר לכם, תהיו מחוברים לאדמה ולגשם שאני מוריד. זאת אומרת, זאת החירות שלכם. כל מסירה שלכם לקבלנים חיצוניים במרכאות, לתאגידי מים, לתאגידי מזון, ואתם חיים באיזשהו בניין באוויר, בלי שום קשר לאדמה, כשהתורה חוזרת ואומרת שזה בעצם הבסיס שלנו, כל דבר כזה הופך להיות עבודה זרה. ואין מספיק בכלל פסוקים בשביל להגיד לנו עד כמה אנחנו טעינו בבסיס, בדבר הכי פשוט. זאת אומרת, הדת היום שמתעסקת עם כל מיני דברים לא רלוונטיים, הייתה חלק מהמצב הזה שאנחנו הגענו אליו היום. אנחנו בכלל לא מבינים מה קורה מסביבנו. זאת אומרת שמצד אחד אנחנו צריכים להאמין בממסד שידאג לנו, שיחנך אותנו, שיבריא אותנו, שייתן לנו ביטחון, ומצד שני אנחנו באיזשהו מקום כן הולכים לבית הכנסת, מניחים תפילין, עושים עבודת השם. אך מהי באמת עבודת השם? מהו באמת היה הרצון שלו מלכתחילה? כי אנחנו רואים למשל בספר ישעיהו, שהוא אומר לנו במפורש שזה לא מה שהוא רוצה. ופה מתחילות הנבואות. שמעו דבר אדוני כתפיני סדום האבינו דורת אלוהינו עם עמורה. למה לרוב זבחיכם, יאמר אדוני. שבעתי עולות, אלים וחלב מרעים ודם פרים וכבשים ועתודים לא חפצתי. כי תבואו לראות פניי מי ביקש זאת מידכם, רמוס חצרי, לא תוסיפו אבי. וזה מדובר על הקורבנות. ואחרי זה על המועדים. חודשיכם ומועדיכם שנאה נפשי, היו עלי לטורח נלאיתי נשוא. ובפריכם כפיכם אעלים עיניי מכם, אעלים עיניי מכם. גם כי תרבו תפילה אינני שומע, ידיכם דמים מלאו. וזה ממשיך. כיוון שהלימוד הוא לא נכון. ההבנה של מהו הבורא, מה הוא רוצה מאיתנו, מה החיבור שצריך להיות, עבד. וזה עבד ואנחנו רואים את התהליך שזה עבד. כל ההתעסקות עם ימין ושמאל, עם אידיאולוגיות שונות ומשונות, עם ליברליזם ושמרנות, מיליון ואחת דברים, בזמן שיש לנו את הדרך הכי מתונה, עם הכי הרבה אהבת אדם, כי היא נובעת מאהבת אלוהים, ולא מתוך מקום קיצוני, מתוך מקום אמיתי, מתוך מקום שקודם כל תדעו שאני רוצה את החירות שלכם, את החופש שלכם, זה האלוהים. אבל רוב האנשים, לפי מה שאני רואה, לפי מה שאני מדבר איתם, הם איבדו את המושג של החירות. זאת אומרת, אנשים הרבה פעמים חושבים שזה לנסוע לחוץ לארץ, שזה ליהנות, שזה חופש מיני, שזה חופש של היצרים, שזה לצרוך מה שבא לך, שזה ההזדמנות לעשות כסף אולי, גם אם זה על חשבון האחר. בזמן שהחירות מתחילה הרבה הרבה יותר לפני. קודם כל היא מתחילה שאף אחד לא נותן לנו את הזכויות. הם ניתנו לנו מהבורא, מלכתחילה. זאת אומרת, אף אחד לא יקבע לאף אחד אם הוא חיוני
או אם הוא נצרך לחברה. זה כבר אלוהים קבע בזה שהוא יצר אותנו, בזה שהוא הביא אותנו לעולם. קודם כל, המחשבה הבסיסית הזאת צריכה להיות מתוקנת באדם. צריך לדעת להתחיל ללמוד נכון את התורה, ולא כמו שלימדו אותנו עד עכשיו. וזה מה שצריך להתחיל איתו, עם העניין, ואני חוזר עליו, העניין של התודעה, שזה הכי חשוב. ואנחנו נמשיך, כמו שאמרתי, עם ספר בראשית בשיעור הבא.